שלום וברכה ציבור יקר, אנחנו נמצאים כאן בעיר צפת. עד עכשיו חשפנו פה מערת רבני המערב, מערת רבני מרוקו, ברשותו של הגאון הגדול רבי רפאל אוחנה, הצד השני של האריזל. היום אנחנו באים לחשוף מערה נוספת, ולכן אשכנזית זה נקרא מערת רבני ולוז'ין. יש שם כמה רבני ולוז'ין, אבל עוד לפני שהם הגיעו לו, ולפני שנקראו במקום, היה רבנה, מערת רבני המערב. כאן ניצד שמאל למעלה, כאן תראה להם רבי רפאל, זה רבי יוסף קארו, כמו שאתם רואים. כאן יש מיד השורדים את המדרגות, איך שורדים את המדרגות, כאן יש מערה של רבי חיים, סטאון, בעל הארץ חיים. תראו כאן, הנה אנחנו הולכים בדרך למערה שאני הולך אליה. חברים יקרים, אנחנו היום הגענו כאן למערה של רבי מרדכי, רבי מסעוד אסולין. מי הביא אותנו לכאן? רבי דוד אפנזר, מי שבעצם מוציא את הספר הנפלא של להכיר את כל המקום הזה. מי שבא, רוצה לדעת מי הרבנים, מי החכמים. איתנו כאן נמצא כבוד הרב המקובל, הרב ינון מלאכי, מרבני אלעד, שגם הוא בא לכאן להתפלל בקברם של הארי, בציונם של הרבנים. הנה כאן המערה של רבי מסעוד אסולין. הנה כאן זה הפתח. המערה, כמו שרבי דוד אפנזר אומר, בניסיון של 30 שנה, איפה שיש מערה של צדיקים, יש עצי זית בכניסה, נכון רבי דוד? הנה, נוצר תאנה, אה? תאנה. הנה, כאן זה הפתח של המערה עצמה. הנה רבי רפאל, לאט לאט ניכנס, ותראו, חברים, את המערה. הנה כאן, הנה זה הפתח של המערה, נוספת של עוד חכמים. הנה זה העצי תאנה שאמרנו שיש בכניסה, כמו שאתם רואים. הנה אנחנו כאן מתכופפים בשביל להיכנס במערה נוספת. המערה אומנם קצת נמוכה, אבל פה בפנים אפשר כבר לעמוד. הנה רבי רפאל, תראה להם. הנה בוא. בסדר, אני פה. תמשיך, לא היו כלום, הכל חושך. טוב, אנחנו נכנסים, לא יודע אם אנחנו נמצא. הנה. הנה רבותיי, אתה עת רצון, מתגלה המצבה, מצבת, קבורת, הרב הגאון, החכם השלם, והכולל, הדיין הישיש. רבי מסעוד אסולין שנפטר לבית עולמו בט"ו בחודש חשוון שנת התקנ"ח, זכותו יגן עלינו ועל כל עמו ישראל לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. ברוכים תהיו. אמן. שיר למעלות. שיר לה שיר למעלות, עשה עיניי להרים, מאין יבוא עזרי עזרי מימא אדוני, עשה שמאי וארץ, אל ייתן למוט רגליך, אל ינוש שומרך, הנה אלוהינו לא ישן, אדוני שומרך, אדוני צילך, על יד ימינך, יומם השמש, לא יכה קבר בלילה שלך כל רע, שמוץ אתך ואורך מטה ועד עולם. הצלחתם לצלם אותך? הצלחנו להגיע עד הציון, צד ימין, צד ימין, כן, כן. חי ויר, איזה שמחה לצאת מתוך המערה, איזה גאירה והתרגשות להיות במקום הזה, יישר כוח להקדש שטרח רבות ושפשף במפרשת שעות על גבי שעות שרואים את הציון, מצבה ברורה, באמת זה זכות גדולה, זכות הצדיקים יגנו בעד עמו ישראל, והגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.